שוב. כל הלילה גילינו סודות של הגוף. בעוד יומיים נוסעת נבחרת ישראל לאליפות העולם, כל ההוצאות הן על חשבונם, מכיסם הפרטי, ואין שום התייחסות רסמית מטעם המדינה. מה ההוצאות הכספיות? 7,800 שקל, הכרטיס טיסה, כולל השהייה ל10 ימים. כסף שהוא, אתה יודע, לא נגיש לכולם. אנחנו רוצים לעשות משחק אהבה, שבו אנחנו נמכור כרטיסים מראש לילדים ולהורים, ומה שנמכור באירוע יהיה לטובת הנבחרת. ומזה אנחנו נוכל לשלם פה איזה חלק קטן מ$1,700-1,800 כרטיס, שכל אחד פה עומד שלם באוקטובר. נבחרת ישראל בהוקי גלגיליות משחקת פה. אתה לא רואה פה טלוויזיה, אתה לא רואה פה עיתונות, אתה לא רואה פה אנשי תקשורת, זה עצוב. לקחנו בחשבון שזה נוסע בזמן צריכה ללדת. זה קשה, אם זה יקרה. שווה את זה? כן. יהיה לי מה לספר לו. תשמע, הוא יהיה גאה מאוד באבא שלו, כי אני חושב שכשהוא יראה את הסרט הזה שהוא יהיה קצת יותר גדול והוא יבין את המהות של בן אדם שעוקב אחרי חלום, של בן אדם שהולך להגשים את מה שהוא הכי אוהב בעולם, אני חושב שהוא יהיה גאה בי, ובשבילי להראות לו את זה אחר כך זה לא פחות חשוב מאשר להיות בלידה שלו. אחת הבעיות הקשות שהיו לנו בנבחרת תמיד זה שבאנו ממגרשי אספלט לאליפות שהיא באה משחקים בפרקט ובבטון חלק, ואז היינו כמו החלקה מונטית, רגל פה, רגל שם. פעם אחרונה שהיינו זה ב-98, לפני 10 שנים. הגענו מקום 16 מתוך 20. השנה אנחנו באמת מצפים גם לנצח. קבוצות כמו הודו שאנחנו חייבים להם, ניצחו אותנו 5-3, וכל השבוע במלון צחקו להם. נראה לי 20 שנה הם לא ניצחו, היחידים שניצחו זה אותנו. אנחנו עד שלא מנצחים אותם אני לא פורש מההוגי. אני נוסע ומוותר על הרבה דברים כי אני רוצה לנסוע ולקרוע את הודו. זה חוב שיש לנו. אנחנו חייבים לעשות פה תיקון. חבר'ה, לפני 10 שנים הייתה לנו חרפה. אנחנו לא יכולנו להסתובב במלון מבושה, כי הנבחרת הזאת שמתלבשת שם, שכרגע היא תפאורה בשבילי, ניצחו אותנו. אנחנו היחידים שהם ניצחו. אני מבקש מכם ודורש מכם שהיום החרפה הזאת לא תחזור. היום אנחנו מנצחים, היום אנחנו מתמלאים גאווה ואנחנו שוכחים את מה שהיה. זה סגירת מעגל. מה זה השיגעון הזה של הבעיטות בתוך השחקנים? מה זה? מה אני אמר? לא לבעוט בהם, לא לסתור להם. וכשאתם מביאים את הכדור ליד השער, טים, עוצמה, כוח, עכשיו צריך להכניס את הגוף לתוך השער עם הכדור. לתוך השער עם הכדור, את כל העוצמה, את כל הכוח.
לנגץ אותו בתוך השער ולא לעשות איזה משהו כזה. בום! שלא נצא אפסים. שלא נצא אפסים. הם קבוצה של אפסים. אתם יודעים מה אני אומר לכם? אפסים אין להם כלום אלה! ראש למעלה חברים. קולות בלבב פנימה נפש יהודי הומי